كيف النقلة على تل أبيب؟ هاي البلد خربت تسرق. انت شو بتتعلمي؟ مدعي مخشف. لا أورجيك ورقتي. ماشي، كل جديدة؟ تعليم كل النهار حبيبتي. عم بحاول أدرس، ممكن توطي؟ أنا مكتلتي في درايف كبير لأول مرة، فمجبورة أشتغل. إيش يعني ريف؟ مبسوطة مع خطيبك؟ عزب شتوت، غيشنا يودي مش زستان. شكلها انخربنت على الآخر وبطلت تشوفي حتى نجاستها. بركي بتوقفي تدخين. انت عارفة منيح كيف طبعا من هاي الاشياء. وإيش كمان؟ وبطل ألبس هيك؟ تمك بديش اسمع. بدك نغير العالم مرة واحدة يعني؟ جورج، أنا مش رح أغير اختياراتي بهاي الحياة. شو العمل؟ اكشن. خبر البلد وانت جيت؟ سوري، فكرت الشرطين هنا. شوفك بعدين. كات يوفي مدهيم. ايش المكان بس مدهيم زي الشوط يوفي. هيك كفايه دخان. היינו צריכים לעשות את הווייד בשביל להתחמם כולנו. הסרט הוא הצצה בעצם לעולם הזה שהוא חי וקיים, אבל הוא לא בתודעה של אף אחד. החיים האלה שחיים אותם החבורה הזאת, שכמוה יש קהילה שלמה. האנשים האלה שהם לא פה ולא שם. يلا وين هالست بدور؟ ست بدور. قلتي لها وين صفينا قبل ما تنزلي؟ قلت لها. اسمعي بدها 5 ساعات تتسكر الجلباب لحاله. يلا بعدين مع ربك. هلهلت. ايش في؟ واو. يا إلهي. אני מכיר את מייסלון כבר כמה שנים, היא הייתה סטודנטית שלי, ואז היא הגיעה אליי איזה יום אחד באיזה מפגש אקראי, באמצע הלילה. שלומי היה בלולו, עם דוד אדיקה, וישבנו על המדרכה. היא אמרה לי, יש לי רעיון אדיר, אמרתי לה, מה הרעיון? היא אמרה, אני רוצה לעשות סרט. שלומי, יש לי משהו להראות לך. ככה. מה? לא יודעת, אבל כתבתי משהו ונראה לי זה רעיון מגניב. אמרתי לה, אוקיי, בסדר. אני רק רוצה שתקרא, אני רוצה שזה, מה יש לך? יש לך תסריט, יש לך עניינים? יש לי רעיון. אוקיי, מה הרעיון? 3 בנות, 4 בנות, 5 בנות. בנות זה כבר טוב. פשוט רציתי לדעת, כאילו, כן, כאילו, כיוצר, ואני מאוד מתה עליו. לא היה שם כוונה שהוא יהיה מפיק של זה. התרגשתי, עניין אותי, זה כמובן שזה מעניין אותי. זה חצי עמוד כזה, אבל זה הספיק לי. הסרט הוא על 3 בחורות, שכל אחת מנסה למצוא את המקום שלה בעולם הזה. והן עוברות במסע ביחד של אהבה, שנאה, המון אכזבה, מאנשים בעיקר שהם אוהבים, שזה הכי כואב. انت مفكرة حالك عايشة في اوروبا؟ عشان الطيبة حبيبتي مش اوروبا. אני מרגישה שזכיתי. אני קיבלתי את לילה. לילה היא בת 30, היא עורכת דין, היא מצליחה. לא חסר לה כלום בחיים, חוץ מאהבה. صحتك ليلى صخير. صحتك زياد حامدي. לילה היא האלטר אגו הזה. היא החופש המוחלט. היא האישה שאתם לא רוצים שהיא תהיה, כי היא מאיימת עליכם. וכנראה הדבר הכי מאיים עלינו הוא השחרור.
אני מגלמת את הדמות של נור, מאום אל-פחם, שלומדת בתל אביב, ובכל מיני סיבות היא באה לתקופה לחיות במקום בת דודה שלה, והיא מוצאת את עצמה בדירה עם שתי בחורות שהן נגיד עם לייפסטייל קצת שונה משלה. אני משחקת את סלמה. ההורים שלה מנסים למצוא לה חתן, והם לא יודעים את האמת על סלמה. קוראים לי אחלאם כנען, אני משחקת בתפקיד של דוניה, האהובה של סלמה, שהופכת לה את החיים. זה סרט שמדבר על האמת של הצעירים של היום. מה שקורה בסרט קורה בחיים ביום-יום של כולם. פשוט לא מדברים על זה, פשוט לא מראים את זה, מצנזרים את זה. אתה לא יודע מה לעשות, איפה אתה, מי אתה רוצה כאילו שיקבלו אותך בחברה שלך. מצד שני יש דברים שלא בדיוק מקבלים, כאילו לפחות לא כולם. يا عزيزة فرفشي لا ما اقدرش يا حبيبتي قربي لا ما اقدرش فرشنا يا ناس مغلوبة يا ناس يا عزيزة اقلعي لا ما اقدرش يا حبيبتي تجرأي لا مش ممكن شرحنا يا ناس مغلوبة يا ناس لا ما اقدرش لا مش ممكن واو يلا تمام. אין שערها. האישה היא גם מדוכאת כאינדיבידואל בתוך הלאום הזה, ועוד בתוך זה היא גם מדוכאת מהגבר שהוא גם מדוכא. أنا تافه ها؟ אני חושבת שכל אחד מאיתנו מצא את עצמה בתוך הדמות שהיא שיחקה. לילה היא פריחת הנשיות, ממש. הדמות הזאת שפשוט הייתה כאילו כל כך מרתיעה מהפחד של הדימוי שלה אל מול איך התגובות שיהיו בתוך החברה. בעולם האמיתי. בעולם האמיתי. של השחקנית, לא של השחקנית. أنا سلمى زعتر من ترشيحة، ليلى صخر من الناصري. הוא מדבר על נושאים שעד עכשיו לא דיברו עליהם, בצורה כזאת בטוח לא. הנטיות המיניות, הבחירה של הגברים, על ההתייחסות של הגברים, השוביניזם, הפמיניזם, כל הסוגיות האלה עולות בסרט הזה. לא, אני כאילו חייב לתפוס מקום. מרגיש שהולך להיות לנו באמת סרט מיוחד שמדבר על משהו שונה במחלוקת, כאילו לא משהו שתחנו אותו לפני. היה דיון אם אפשר לצלם את הנשיקות בצורות לא יותר מדי אינפורמטיביות ונקרא לזה פרונטליות. הגענו למקום הזה שאנחנו כאילו צריכים אולי לצנזר את עצמנו קצת. והגענו למסקנה שזה לא יכול להיות, כי הסרט הזה יש לו משמעות, זה כאילו אנטיתזה. יש לו סיבה שהוא קורה. בדיוק, אנטיתזה לרעיון של הסרט. אתם מכירים טוב טוב את החוקים של המקום, נכון? אני מבקש, אני לא רוצה לשמוע אתכם מדברים בערבית. אוקיי? זה לא נעים ללקוחות שבסך הכל באים ליהנות פה מארוחה, לשמוע אתכם עכשיו צועקים בערבית. חלאס. הנוכחות של הדמויות עם הפער של המקום שהן נמצאות בו, שזה בעצם העיר הגדולה, תל אביב, הלבנה, למה שהן כל כך בולט, בלי שאני אעביר אותם מחסום. בלי שאני אעשה סצנה של מג"בניקים שעוצרים אותם ברחוב. סליחה, איפה מודדים פה? שם. סליחה. תמام. האומנות, כל האומנויות, הן מראה לחברה. ולא כיף תמיד לראות את הפרצוף שלך הלא יפה. אז למה בעצם לעשות את זה? כי בגלל שחשוב לי מהחברה שאני חלק ממנה,
ואני רוצה ומייחלת שהיא תהיה חברה יותר טובה. הסרט הזה בא לעורר שיח, שכמובן זו אחת הדרכים לעשות שינוי תודעתי. נגמר עכשיו. يلا وين كاينة؟ فيك بعد قوة؟ لا وين؟ الشاسك شو الموسيقى اللي عرفتها وين؟ الموسيقى اللي عندها اليوم خيالية إلا نفرجها الليلة للعروس. هنا فيش فول ديمونستريشن. חברים, מה שחשוב עכשיו, שאנחנו צריכים לחזור לאותה אנרגיה. זה לא משנה רק לחזור לאותו מקום, אלא לחזור לאותה אנרגיה שהיינו בה. הקולנוע הפלסטיני חי ובועט עוד מתקופתו של מישל חלפה, עם חתונה בגליל, ואחריו יש את איליה סלימן, שהוא נראה לי אחד הבמאים הפלסטינים. הבמאים. והוא כאילו הדור הראשון, נגיד, אוקיי? ויש את הביניים, שזה כמו תופי אבו האל, שהוא אחד היוצרים המדהימים גם, אבל הוא 10 שנים מעלינו. אז אנחנו כבר הדור השלישי של הקולנוע הפלסטיני, ו-New Palestinian World. We come to you in a peaceful demonstration. אני אמירים. ערבים יוצאים, ויש סצנה, וזה ידוע. We come to you in a peaceful demonstration. אקשן בנות. לילה. זכיתי לעבוד עם שחקנים גדולים כמו סוהיל חדד, איאד שיטי וחולה דיפסי. شايفي محلال عنده صبايا يا ام الياس. ושחקנים צעירים כמו מחמוד שלבי, הנרי אנדראוס, فراس نصار، يغزي العين الخداين تفاحة بتغار تفاحة. صبحي حوسري، هندسائي مخانات بدلتا كرميات، سمر كوبتي، أمير خوري. ميجنا ويا ميجنا ويا ميجنا الله الله أهلا وسهلا شرفونا حبابينا أهلا وسهلا. יש מעט מאוד שחקנים לעבוד איתם. במיוחד ברנג' של דמויות שהן לא טיפיקליות, זה לא הדיפולט של הסטריאוטיפ של דמויות שאנחנו רואים ככה את הפלסטינים. ההתמודדות הייתה באמת איך להביא את העולם הזה, איך למצוא את האנשים שיגלמו את התפקידים האלו, איך לספר את זה. הסרט שלי מלא בינן אקטורס. אני לא שחקנית במקצועי, אז מי סלון שהיא אמרה לי לבוא לאודישן, אז היא אמרה לי תהיי עצמך.
סלח. זה החבר הגיי של הבנות. וזהו, זה מסביר הכל. למה להפיק? למה ללכת להפיק סרטים של בימאים אחרים עכשיו? אני כותב, אני עסוק, זה נכון שכשמייסלון בא אליי חיפשתי עבודה. בדיוק היא באה עם העבודה הזאת, 4 שנים של עבודה ללא תשלום, כאילו. זאת הייתה הזדמנות להיות חלק מאיזשהו עולם שיכולתי במקום, בנקודה הזאת, בזמן שלי, שסיימתי את הטרילוגיה וסיימתי איזשהו משפט מאוד מאוד ארוך, שלקח לי 10 שנים להגיד את המשפט הזה, להתחיל עוד משפט חדש שמספר עוד נדבך ולנצל את כל מה שהשגתי בשנים האלו, לקחת את כל הדבר הזה ולהפוך אותו למצע, לקרקע בשביל אנשים אחרים. בשביל יוצרים אחרים, בשביל יוצרות אחרות. ההישגים שלי ושל רונית לא יכולים עכשיו רק לשבת בארון כהישגים שלנו. זה לא מתוך איזה אלטרואיזם, זה איזשהו המשך אמיתי של העבודה, וצריך להשמיש את זה, וצריך לעשות עם זה דברים, וצריך לקחת את זה הלאה, וצריך לחבר את זה, להרחיב את הקונטקסט, להרחיב את יריעת הידיעה. פשוט התרגשתי והתחשק לי, רציתי לראות את הסרט הזה על המסך. אני כאילו התוודעתי לעולם שלא הכרתי. שוב, אתה יודע, מטר ממני ואני לא מכיר אותו. صباح الفل. مع عمي في صلاة الفجر ما سمعتش عن صلاة الصبح. شو بعرفني خيتك؟ هذا ليلى. هذا إلي. פתאום כל יום באו ושאלו אותי על עוד מילה ועוד מילה, אנשים מתעניינים, ואומרים איזה שפה יפה, יא אללה. שרים את השיר, לא, מה, דרשי, כולם כבר שרים אותו. עזוב את הסרט שאנחנו מצלמים, ומה שעשינו פה, השפה. השפה זה משהו שאני מאוד גאה בו, שקרה פה. באמת, זה שהשפה נהייתה משהו מגניב וכיפי ומדברים אותו כל הזמן. לא מבינה שאני בא לאסוף אותו בבוקר, אני אומר... אתם מתרגלים בערבית? מדברים בערבית, ואז הוא אומר לי, מה, ברה? ואני באולם. אתה מבין? אז הוא אומר לי, אתה כבר לא מזהה, כאילו, אתה מתחיל לדבר ואתה משתמש בשתי השפות באותו זמן, ואתה, כאילו, לפעמים יוצא לך הערבית או העברית, אתה לא בדיוק שולט על זה. תגידו, השיר שהיה בסצנה בבוקר, מה הוא אומר? מה המילים שלו? שגדלה זה פולקלור מה משמעות? זה שירים לאבא של הכלה, שיתחיל לארוז לה ולתת לה, כי יש לה, היא צריכה כמה דברים. ואם היא מבקשת כסף, מבקשת לצפור, כל מיני דברים כאלה. יפה, ממש. אם היית מבין ערבית, היית גם צוחק. תשמע, אין יום שאני לא מצ'וקמקת שאתה בא, מה יהיה? נעשה אחרי זה. אתה צריך לשלוח התראה. לשלוח לפני? כן. זה שנשלחת לזיר. זה טריפ לגמרי. שנים שהסרט מתבשל לי בראש, ופתאום הוא מקבל חיים. החברויות שקרו שם הלכו והתחזקו, כשכולנו הבנו שאנחנו עושים משהו גדול ביחד. וזה רק הזין את כולם באנרגיה של עשייה, ולא משנה כמה היינו עייפים. בבקשה, את הקולולו ואת ההתלהבות. צילומים היו חוויה מהממת, וגם היו לי שותפים מעולים שככה סחבו והחזיקו את כל הדבר הזה ביחד איתי, שזה גלית כחלון וטוני קופטי, שזה היה סופר משמעותי. למרות שעשיתי 5 סרטים, אני מגיע לסט, אני אומר, נס
לא משנה מה, זה שאנחנו עומדים ועושים סרט, זה נס מאלוהים. ואמרתי, אני לא יודע אם הבמאית שעובדת איתה יודעת כמה זה נס. לא, אני לא יודעת. לא יודע אם היא לא, יודעת אני לא. איזה נס קורה לה בחיים. זה מה זה ככה, לא, אני לא כל יום בבוקר פותחת את העיניים ואומרת, וואי, אני מתרגשת, אני לא מאמינה, עוד יום, תודה. לא, אני לא. גודל הנס, האם את מבינה את גודל? מאוד מאוד שמחתי על מייסלון. הסתכלתי עליה בעבודה וראיתי שהיא עפה. היא עפה, היא נהנית. היא במרץ אינסופי, היא בפרטים, היא בכל דבר, היא אחראית על הכל. יש פה לסרט הזה בוסית. תזכור, עכשיו. הולך להיות קסם. אני חייב לפתור את זה. הסרט הזה היה בתוך הלב שלנו, הנשמה שלנו, הגוף שלנו, הראש שלנו, ככה בזמן, זה כזה די מדהים לדבר עליו שהוא כבר צולם. אחרי הסרט יצאתי עם הרבה אנשים, עם הרבה חבר'ה טובים. הדבר הכי טוב שיצאתי איתו מהסרט הזה, זה באמת החברות שיצרנו. אתה מכיר לא רק את השחקנים, גם את כל הצוות מאחורה, ואתה מכיר אנשים מדהימים, וכיף לדבר איתם וללמוד מהם. לאט לאט הלבבות מתחברים. אז זו הייתה אווירה כזאת אווירה מאוד חמה. בגלל זה חבל לי שהיום נגמרו הצלמים. כולם להתחבק כבר עכשיו, בחיבוק הראשון. יאללה, 1, 2. אקשן! אין על אורנה, אם תוכל לעשות עליה זום. אורנה! אורנה, תגיד לו אבי שלם מה הוא גבר, הוא חזק. אני לא יודעת. כל אחד זה לא היה כזה. سلامي أقول وقد ناحت بقربي حمامة الدنيا ربيع أقول وقد ناحت بقربي حمامة أيا جارة لو تشعرين بحالي أيا جارة لو تشعرين بحالي معاذ الهوى يوم الكلوزاب واديكم من فلافل بياض معاذ الهوى كل السد طارقة النوى ولا خطرت منك الهموم שחקנים צריכים לסבול. הכל זה אבדן. يا جارة ما أنصف الدهر بيننا تعالي עשיתם סרט יש את זה. אוקיי, זה קאט, חברים, אנחנו ברב, תודה רבה לכולם. وتبكي ويسكت محزون קאט. لا ما اقدرش لا مش ممكن لا ما اقدرش תודה לשותף, למנטור, הנשמה שמצאתי בעולם הזה, ונראה לי אנחנו חיבור משנה ראשונה.
تريحي لا ما اقدرش يا حبيبتي تلحلحي لا ما اقدرش وسمعت يا ناس مغلوبة يا ناس. The winner of the NetPAC Award for a world or international Asia-Pacific film premiere is by director Mai Saloon Hamoud. Queremos premiar a Bar Bahar, del director Mai Saloon Hamoud. The Dailan Award for debut feature film goes to film Bar Bahar, In Between. يا عزيزة فرفشي لا ما اقدرش يا حبيبتي قربي لا ما اقدرش فرشنا يا ناس مغلوبة يا ناس يا عزيزة اقلعي لا ما اقدرش يا حبيبتي تجرأي لا مش ممكن صلحنا يا ناس مغلوبة يا ناس لا ما اقدرش. ישנתי כבר חפיסה מאז ובקול אחרת. וואו וואו. תודה לבנות המהממות שלי ולצוות המדהים שבלעדיהם כלום לא היה קורה. يا حبيبتي تزوقيله افهم يا سيدي مش قادرة وطبعا تقنعني مش ورد ايه يا عزيزة ايه اللي انتي عاملة ده يا راجل يا هو مش عيب عليك اختشي ونار لا ما اقدرش لا مش ممكن. هذا سيني يهمونا المريحة كل المريح أوف يا بابا كل المليحة بالخمار الأسود